ברוכים הבאים לפסיכוטכנולוגיה, הפודקאסט שבוחן את נקודת המפגש בין הפסיכולוגיה האנושית והטכנולוגיה החדשנית. אני תמר פרידלנדר, פסיכולוגית קלינית ופסיכוטכנולוגית, ואני שמחה לארח אתכם כאן. הפודקאסט הזה נולד מתוך תשוקה עמוקה להבין איך בינה מלאכותית עובדת, איך אנחנו מגיבים לטכנולוגיות חדשניות, איך רשתות חברתיות משפיעות עלינו. איך אנחנו יכולים לרתום טכנולוגיה לטובת טיפול ורווחה נפשית. אם אתם כמוני סקרנים לגבי כל אלה, הגעתם למקום הנכון. הפודקאסט הזה קצת שונה מפודקאסטים אחרים שהכרתם, שבהם לרוב כל פרק עומד בפני עצמו. כאן נקדיש כל סדרה של פרקים לנושא מסוים. הסדרה הראשונה שלנו, לדוגמה, תיקח אותנו למסע השוואתי בין המוח האנושי לבין פעילות המכונה. ננסה להבין את קווי הדמיון והשוני, בין רשתות נוירונים ביולוגיות למלאכותיות. נדבר על מנגנוני קשב, למידה, זיכרון ואפילו על ניצנים של תודעה. ומה הלאה? השאיפה היא לחסות קשת רחבה של נושאים בנקודת המפגש הזו. למשל, הקשר בין אדם למחשב, מהאינטראקציות היומיומיות שלנו ועד לממשקי מוח מחשב עתידניים. טכנולוגיה בשירות הטיפול הנפשי, נבחן אפליקציות, כלים של מציאות מדומה, בינה מלאכותית באבחון ובטיפול, והפוטנציאל העצום הגלום בהם. מאחורי הקלעים של הפסיכוטכנולוגיה נכיר חברות, יזמים ומחקרים פורצי דרך בתחום, נדבר על רשתות חברתיות וההשפעה שלהן, ננתח את המנגנונים הפסיכולוגיים שגורמים לנו להתמכר, את ההשפעה על הדימוי העצמי, על מערכות יחסים ועל השיח הציבורי. וכמובן עוד נושאים רבים שיעלו מהשטח ומהסקרנות המשותפת של כולנו. חלק מהפרקים יהיו פרקי סולו קצרים, כי כולנו עסוקים, ובחלק מהפרקים אני אארח חוקרים מובילים, יזמים מתחומי הפסיכוטכנולוגיה בתעשייה, וקלינאים מהשטח, כדי להעשיר את הדיון ולהביא פרספקטיבות מגוונות. המטרה היא ליצור מרחב מבוסס מדע, מעשיר ומונגש, יחד עם כלים פרקטיים שנוכל ליישם בחיינו. עוד צורה שהפודקאסט הזה שונה מאחרים, הוא שאני מזמינה אתכם להיות משתתפים אקטיביים. תוכלו להגיב לפרקים ביוטיוב, בהצעות לתכנים שתרצו לשמוע או בפידבק על הפרקים הקיימים. אני קוראת את ההודעות. אחד המניעים הגדולים שלי בעולם זה ליצור מתוך חדוות החיבור. אני רוצה שהפודקאסט יחבר אותנו זה לזה. אני רוצה להכיר אתכם ואת מה שמעניין אתכם. אני רוצה להכיר עוד אנשים שיש להם מה לומר בנושא של הפודקאסט, ואני רוצה לחבר אתכם אליהם. אני רוצה להגביר את החיבור ואת תחושת הקהילתיות של כולנו, ולכן אתם מוזמנים גם להצטרף לקבוצה פסיכוטכנולוגיה בפייסבוק, שהיא מרחב לחלוק מחשבות והצעות, או להתעדכן בפרקים חדשים בקבוצת הוואטסאפ שפתחנו לכבוד זה. הדרך הטובה ביותר לתמוך בפודקאסט ובהמשכיות שלו היא די פשוטה. שימו עוקב ביוטיוב, בספוטיפיי ובכל פלטפורמת ההאזנה שנוחה לכם. שתפו פרקים שאהבתם עם חברים, משפחה או קולגות, שאתם חושבים שהתוכן יעניין אותם. ככל שהקהילה תגדל, כך נוכל להעמיק יותר ולהגיע רחוק יותר. אני באמת מתרגשת להתחיל את המסע הזה יחד איתכם. אני מאמינה שיש לנו הזדמנות ייחודית לחקור תחום שהוא לא רק מרתק מבחינה אינטלקטואלית, אלא גם עם השלכות עמוקות על מי שאנחנו ועל החברה שאנחנו בונים פה. ולפני שנסיים את פרק הפתיחה הזה, חשוב לי לשלוח מכאן חיזוק ותקווה ותפילה לשלום העם שלנו, וכמובן לשובם של החטופים. תודה שהצטרפתם אליי היום. נשתמע בקרוב מאוד בפרק הראשון של הסדרה הראשונה שלנו. אני תמר פרידלנדר, וזו פסיכוטכנולוגיה.